שלום וערב טוב לתמר גיל מנחם. שלום תמר, ערב טוב לך. טוב. משנה למנכ"ל מרכז לאודר לתעסוקה. מהו מרכז לאודר לתעסוקה? מרכז לאודר הוקם ב-2015 על ידי הפילנטרופ רון לאודר, והוא מנוהל בשיתוף פעולה של Jewish National Fund ארצות הברית ואוניברסיטת בן גוריון. ואנחנו מנסים לייצר מספיק הזדמנויות תעסוקתיות בשביל להשאיר צעירים בנגב. אנחנו מבינים שככל שצעירים יחשבו שרק בתל אביב יש להם עבודה איכותית, הם יעזבו את הנגב, ואנחנו רוצים להצליח לעבוד גם עם מעסיקים וגם עם צעירים כדי להגביר את ההזדמנויות האלה. טוב, עכשיו מה עושים עם המשימה הזאת, עם המשימה שלכם בכלל, במהלך כל ימות השנה? בימים המורכבים האלה של הקורונה, שנושא התעסוקה, אנחנו רואים איזה חלק מרכזי, חשוב וקריטי הוא מקבל. נכון. לקורונה יש הרבה מאוד השפעות, גם בריאותיות, גם כלכליות, אבל אפשר להסתכל גם על ההזדמנויות שהיא מייצרת. ואחת ההזדמנויות האלה זה תעסוקה מרחוק. במשך הרבה מאוד שנים אנחנו מנסים לשכנע מעסיקים להעסיק מרחוק, שהמעסיקים מהמרכז יראו בכל הכלים הטכנולוגיים כלי להעסיק את כל תושבי הפריפריה. ועכשיו הקורונה הגיעה והצליחה לעשות איזשהו סוויץ' בצורת החשיבה של מעסיקים, כי כולנו עובדים מרחוק ואנחנו רואים שזה אפשרי. אז בימים האלה מה שאנחנו מנסים לעשות זה לקצר את הזמנים של גם מחפשי עבודה, גם מעסיקים, שלוקח להכשיר אנשים כדי לעבוד מרחוק. עד היום הרבה מאוד מעסיקים חששו להעסיק את העובדים שלהם מרחוק, הם חשבו שצריך שתהיה קרבה פיזית בין העובדים, הם בגלל זה גם הוציאו הרבה מאוד כסף על משרדים, הרבה מאוד כסף על נסיעות של העובדים שלהם, בעוד שהעובדים היו תקועים שעות בפקקים. אני רוצה לספר לך משהו מתוך חוויה אישית שלי, שאני עובד בגלי צה"ל, אני מגיש את יומן הצהריים, ובשבועות האחרונים אני מגיש את היומן מהבית, ואני נשאר בבאר שבע, ואני חוסך לעצמי 4 שעות על הכביש כל יום, הרבה מאוד עצבים, פשוט נכנס לחדר, סוגר את הדלת ועובד. נכון, גם אני, כנ"ל, אותו דבר. חודשים כבר שאנחנו מצליחים לעבוד מהבית, וכל המעסיקים מתחילים להבין שזה אפשרי. והדבר הזה מצליח לייצר הרבה מאוד הזדמנויות חדשות. המון אנשים הולכים לאבד את מקום העבודה שלהם במשבר הזה, והם יצטרכו לעשות הסבה תעסוקתית. והעובדה שאפשר לעבוד מרחוק מהבית, יכולה לעזור להם לעשות את זה. מקצועות כמו עיצוב גרפי, בניית אתרים, שיווק דיגיטלי, אבל לא רק, הרבה מאוד מקצועות לואו-טק, וגם מקצועות כמו שלך וכמו שלי, אפשר לעשות מהבית. אפשר לנסות להעריך איזה הזדמנות, לאיזה נקודות זה יכול להוביל את הנגב, אפרופו ההתמקדות שלכם בחבל הארץ הזה, שאם אנחנו חוזרים לימים האלה, אז גם עכשיו אנחנו יודעים, האבטלה שם היא בשיעור מאוד מאוד גבוה. האבטלה בשיעור מאוד גבוה, 15%, לפני המשבר, 15% יותר גבוה מאשר במרכז, ויש אי שוויון מאוד גדול תעסוקתי בין הפריפריה לבין המרכז. וההזדמנות כאן של תעסוקה מרחוק מצמצמת את אי השוויון הזה, זה הפוטנציאל שלה. זה מאפשר ליותר צעירים שגרים בדימונה לעבוד בחברה כמו גוגל שנמצאת במרכז הארץ, זה מאפשר למעצב גרפי שבמילא עובד רוב היום על המחשב שלו, גם מתוך המשרד בהרצליה, לעשות את זה מהבית שלו בערד. צעירים ומשפחות לא צריכים יותר להחליט האם הם הולכים לוותר על הבית או על קריירה. מה שמרכז לאודר עושה זה גם לעזור למעסיקים לעבור להעסיק מרחוק, הרבה מאוד וובינרים והרצאות וייעוץ שאנחנו נותנים של מומחים, זכויות עובדים של תעסוקה מרחוק, כלים לניהול פרויקטים, ניהול צוות, גיוס והכשרה של כוח אדם מרחוק. ועם צעירים אנחנו נותנים להם הרבה מאוד הכשרות שיאפשרו להם לעבוד מרחוק. קודם כל איך לעשות ראיון מקוון, אבל אחר כך גם איך לחפש עבודה בלואו-טק או בהייטק או מרחוק, איך לעבוד בזום, איך לעשות הרצאות אם אתה עצמאי, איך להעביר אם אתה עסק שמוכר מוצרים בדרך כלל במקום פיזי, איך אתה עובר עכשיו למחירות מקוונות. ואנחנו עושים גם כל מיני הכשרות כמו אוריינות דיגיטלית או אנגלית שיסייעו לצעירים להשתלב בעתיד בשוק התעסוקה. אם אנחנו עוברים לסיום לצד השני, למעסיקים, את אומרת הימים האלה, הימים של הקורונה, הם קר טוב, תקופה טובה כדי לשכנע אותם בנחיצות המעשה הזה, שיש לו גם הרבה תועלות ציוניות אפרופו המשימה הזאת בנגב. בהחלט, לגמרי. ומעסיקים עכשיו צמאים לכל העזרה שאפשר לתת להם, כדי שהם יוכלו להתאים את עצמם לשוק העבודה. מה שקרה זה ששוק העבודה פשוט צריך להתאים את עצמו ממילא למילניום הנוכחי.
אנחנו כבר היינו שם, זה היה קורה, זה פשוט היה לוקח יותר זמן. אז עכשיו מעסיקים מקבלים את כל הייעוץ שהם צריכים בשביל להצליח לעשות את זה, ויש לנו באמת 100 מעסיקים מהנגב שכבר היום משתתפים בוובינרים, בהרצאות, בייעוץ של המומחים שלנו, כדי לעשות את זה, הם מעוניינים בכך. תמר גיל מנחם, משנה למנכ"ל מרכז לאודר לתעסוקה, תודה רבה שבאת אלינו, תמר, תודה רבה לך.